אנחנו במשנה, בדף נמצאת הרבה. אומרת המשנה, הנושא את האישה ולא מצא לה בתולים. היא אומרת, מי שעשתה אני נאנסתי, ונפתח בשדה, והוא אומר, לא תהיה לה עד שלא אנסתי, בא מישהי, לא פשתה עוד. רבן גמליאל ורבי יבוא אומר, נאמן את זווי שאומר אותי על החיים. להראה זו בחזקת פעולה, עד שלא תתארץ ותפעת לך, עד שתבין, היה לדבריה. טוב, אלו הדברים שכתובים במשנה, מה הנושא הנידון במשנה? הנושא הנידון במשנה זה ענייני פועל ולטעון בין איש לאישה בענייני הכתובה בהקשר של טענת בתולים. זה הכותרת, קצת ארוכה, אבל לא תמצאת אותה קצת, אבל בעיקרון. וטוען ונטען בענייני הממון של הכתובה. טוב, אז כדרכנו בכל דיון ממוני, אנחנו תמיד בוחנים בדיון הממוני שלושה עניינים. אחד זה מה שנקרא, מה העובדות המוסכמות. עובדות מוסכמות זה בעצם יכול להיות, או על ידי שיש לנו עניינים, מבחינת דין תורה למה שאומרים העדים המתרסים כעובדות, ואו על ידי הודעות בעלי הדין. נזכר על ידי שני בעלי הדין, לא באיזה שהם עניינים שקשורים לטענות, אלא דברים מוסכמים על שני בעלי הדין. כן, שבאופן הזה יש לנו בעצם הודעת שני בעלי הדין על העובדות האלה. כן, זה במסגרת העובדות. לאחר מכן אנחנו בודקים את מה שנקרא הטענות, מצב הטענות של כל אחד מהצדדים, ולאחר מכן אנחנו בוחנים כלים משפטיים. מה זה כלים משפטיים? מה אני קורא כלים משפטיים? כשיש לאדם חזקה, חזקה של דייה, מוחזק. כל העניינים האלו זה כלים משפטיים. נכון? ואז זה שלושת הרכיבים של הדין הממוני. אז תזכרו את זה תמיד, כמו שאנחנו לא לומדים, למדנו בבא בתרא, אז עשינו לכם כמעט שטיפת מוח בעניין. יש שם כל סוגיה, שעוסקת בדיון הממוני, בטוען והנידה של הדיון הממוני. זה שלושת העניינים שצריך לדעת בכל דיון הממוני. כן? העובדות, הטענות, והכלים המשפטיים, אבל אני צריך להכריע על בסיס השילוב של שלושת העניינים האלה. כן. מוחזק זה לא עובדה? מוחזק זה לא עובדה, מוחזק זה כלי משפטי, מה מוחזק מלמד אותי שום דבר על הסיפור. רובן אומר, שמעון חייב לי 100 שקל של הלוואה. שמעון אומר, אני לא חייב. שמעון המוחזק. העובדה שהוא מוחזק מלמד אותי איזושהי עובדה, שהייתה הלוואה או לא הייתה הלוואה. זה לא עובדה. זה כלי משפטי שאומר שיש לנו מוחזק, אז יש לנו דין בתורה שנקרא מוציא לחבור עליו ראייה. עכשיו עובדת היותו מוחזק היא לא מתחום העובדות. זה שהוא טוען זה עובדה. שהוא טוען. אבל עובדה אני קורא למה שאנחנו יודעים ביחס למציאות מחוץ לטענות של בעלי הדין. כלומר זה יכול להיות או על ידי הדין או משהו שמוסכם. משהו שמוסכם על שני בעלי הדין. זה הודעות של שני בעלי הדין שככה לקחות את המציאות. טוב, בואו נעבור לעניין שלפנינו, ננסה לנתח אותו בשלושת העניינים שאמרנו. ביחס לעניין של העובדות, מה אנחנו יודעים בסיפור שלפנינו? זאת אומרת שעליו אין ויכוח. אז מה שנראה, שאין ויכוח בין הצדדים בעובדה שהאישה הזאת התחתנה עם האיש הזה. נכון? הנושא את האישה. אז אין ויכוח, אף אחד לא מכחיש את זה. זה עובדה מוסכמת. עוד דבר שמוסכם, כשאני מדבר על עובדות, אני מקבל עובדות הרלוונטיות לדיון, כן? זה שהם, יש להם שיער ג'ינג'י או שיער כתום,
סגול, זה לא משנה. אבל מה שקובע לענייננו, מה שמשמעותי לדיון שאנחנו מדברים על עניינים שקשורים לכתובה, אז העובדה שהם נשואים, או שהיו נשואים, משמעותית לעניין. דבר נוסף, המשנה מציגה את זה, הנושא את האישה ולא מצא לה בתולים. ונראה שבנקודה הזאת, הנקודה הזאת מוסכמת על ידי שני הצדדים. זאת אומרת, העובדה שהם התחתנו, זה עובדה שאני לא צריך כנראה את ההודעה שלהם בשביל זה, כי כנראה זה דבר שאפשר להגיד לו בקלות עדים. אבל עניין זה שהוא לא מצא לה בתולים, זאת אומרת, הכוונה היא לא רק שהוא לא מצא לה בתולים, אלא שני הצדדים מודים שהיא איננה בתולה בזמן הנישואין. זאת אומרת, בזמן הבעילה הראשונה, לאחר הנישואין, היא לא הייתה בתולה. זה גם מוסכם על ידי האישה. כן? עכשיו, אני לא יודע אם זה נכון מה שאני אומר לכם, אבל זה נראה לי אחד מפלאי הגאונות של רבי דהן הנשיא. אם תשימו לב, ביחס, אמרנו, זה מוסכם על שניהם שהיא לא בתולה, בזמן הנישואין. כי כל הוויכוח הוא בשאלה מה קרה. כי הוא אומר ככה והיא אומרת אחרת, לא ביחס לעובדה שהיא נמצאת לא בתולה, היא לא מכחישה את זה שהיא לא בתולה. אבל יש לה כל מיני הסברים, למה היא לא בתולה. אם תשימו לב, ביחס לעובדה של הנישואין, המשנה לקטה הנושא את האישה, ואחר כך ביחס ולא מצא לה בתולים, היא מתארת כאילו מה הוא לא מצא לה. היא לא אומר ונמצאת שאינה בתולה. נראה שזה לא סתם, שעובדת הנישואין, כן, עובדת הנישואין היא עובדה אובייקטיבית. לעומת זאת, לא מצא לה בתולים, זה נכון שהיא מודה שהוא לא מצא לה בתולים, אבל זה לא עובדה אובייקטיבית. כלומר, אין לנו עדות על זה שהיא לא בתולה מיד אחר הנישואין. זה האיש בא ואומר שהיא איננה בתולה, והאישה מודה. ולכן זה לא מתואר פה כאיזה משהו אובייקטיבי, אלא הוא לא מצא לה בתולים. כלומר, הוא טען שהיא איננה בתולה, והיא הסכימה איתו. רק בוא נשים לב שהעובדה שאין פה עניין אובייקטיבי שקובע שהיא לא בתולה, אלא רק מה שהוא טוען ומה שהיא מודה, יכול להיות שנותן לה איזושהי עמדה של מה שנקרא מיגו. זאת אומרת, כשאדם לא היה חייב להפליל את עצמו, בכל אופן הוא לא להפליל, הוא להפסיד את עצמו, בכל אופן הוא מפסיד את עצמו, אז זה בסיס למיגו. טוב, מכל מקום כרגע, אחרי שבסופו של דבר היא מודה, אז אנחנו מבחינתנו יודעים, שוב, אני אומר בהסתייגות, היא לא הודתה ביום ראשון ובאה בטענה משהרסתה לי נעשתי ביום שני. זה קורה באותו מעמד. לכן זה מיגו. כן? זאת אומרת, לא יצויר שהיא הייתה מודה ביום ראשון שהיא לא בתולה, וביום שני הייתה מספרת את הסיפורים, למה היא לא הייתה בתולה? אז פה הייתי עושה הפרדה. הייתי אומר, יש לי הודעת בעל דין שהיא לא בתולה בזמן הנישואין. עכשיו יש פה טענה. כן, זה היה נפרד. עכשיו, כשזה קורה בו זמנית, זה מה שנקרא מיגו. כן, זה כמו שאדם יחל לחקור בכל, והוא מודד במקצת. זאת אומרת, הוא יכל להגיד לו דברים מעולם, הוא אמר, לא, אני חייב 50. אז אם הוא הודע ביום ראשון שהוא חייב 50, וביום שני הוא נזכר להסביר שהוא פטור מה-50 השניים, אז זה לא מיגו. אבל אם באותו מעמד הוא בא ואומר, אני חייב רק 50 מתוך המאה של התביעה, אז יש לו מיגו, הוא יחל לחקור בכל. גם פה יש לה מיגו, באופן פשוט. טוב, שוב, זה הכל על פניו. אבל מבחינתנו, כרגע, מה אנחנו יודעים? כן. כי אם זה לא באותו מעמד, אז זה מבחינה משפטית שני שלבים. שלב ראשון עוד על בעדים, ביום ראשון. גמרנו את הסיפור, ברגע שיש עוד על בעדים, אין מיגו. זה פרט טכני, זאת אומרת, שיהיה מיגו או יש לו משהו? זה לא פרט טכני, כדי שיהיה מיגו, אז אני צריך
שמה שהאדם נקרא לזה טוען את הטענה הגרועה, יהיה באותו מעמד שהוא יכל לטעון את הטענה הטובה יותר. אבל אם כבר הוא לא יכול לטעון את הטענה הטובה יותר, כי לפני יומיים הוא הודה בבית דין, וקלקל לעצמו כבר, הוא לא יכול לדעת פה מיבה. בסדר? במקרה שלנו זה קורה באותו מעמד, כי היא אומרת, נכון, אני לא בטוחה, אבל קרה כך וכך. בסדר? לא, אני צריך לשים לדבר הזה, מבחינתי, אבל יש פה הודעת בעלית, זה לא שאני בא לטעון, זה לא שאני בא לומר, אין פה הודעת בעלית, סוף סוף היא מודה שהיא לא בטוחה. אבל במצב המשפטי הזה, יכול להיות שיש בסיס למיגו. מתבריה, מכל מקום, אנחנו עוברים עכשיו לטענות. כן, זאת אומרת, זה מבחינת העובדות. העובדות, האישה הזאת נשואה, נמצא שהיא איננה בתולה, כן. יש גם עובדה שהיא נמצאה, לא? איפה אני יודע שהיא נמצאה? שניהם מודים בזה. למה? איפה הוא יודע שהיא נמצאה? זה שהוא מודה בזה, זה לא... הוא לא מודה, איפה הוא יודע מה קרה איתך? מה, הוא תחתן עם הנושא? כאילו, איך הוא יודע? אם הוא תחתן עם הנושא, אז מה הוא טוען לקחת טעות? הוא, מה שהוא טוען, זה שהיא לא בתולה. עכשיו אנחנו עוברים לטענות. אם נדייק את הטענה שלו, הוא אומר, האישה לא בתולה. בזמן הניסוי. זאת אומרת, כשהוא אומר, כשכתוב במשנה, הוא אומר לו, כי אלא עד שלא הרסיך והמקרים לקח טעות, ודאי שאלה הכוונה היא שהוא יודע בוודאות שזה היה לפני הרסיך. אם הוא יודע בוודאות שזה היה לפני האירוסין, איך זה נודע לו שזה היה לפני האירוסין? הוא מביא עדים? איך זה נודע? הוא ידע מעצמו? הוא ראה את זה? אם הוא ראה את זה, אז איך הוא טוען לקח טעות? פיך ענה בך למור, שאתה ידעת שהיא לא בתולה, עוד לפני הקידוש. אז ברור שהוא מתכוון לומר שמה שנודע לו מאחרים, זאת אומרת, יש לו עדים, שווי את העדים. לא מביא את העדים, רק טענה שלו. לא מביא עדים עכשיו שהעדים מספרים שהיה אונס עם האישה הזאת לפני הקידוש. כן, תכף אנחנו נראה, זה גם הגמרא מתייחסת בצורה כזאת. הגמרא אומרת שהוא נחשב שמע. אם מדובר שהוא טוען טענה ודאית, או קצת בלשון המשנה נראה שהוא טוען טענה ודאית, עד שלא הרסתיך, אבל כנראה הגמרא עשה את החשבון שאנחנו אומרים. איך הוא יודע בוודאי שהיא נאנסה לפני הקידושים? אם הוא ראה את זה, אז איך הוא טענת לקח טעות? הוא בעצם מודה, אני ידעתי שהיא כבר אנוסה לפני הקידושים, בכל אופן חתנתי את זה. זה הוא מעלה אופציה של הקח טעות, הוא בעצם טוען שאני לא ידעתי. אז איך עכשיו אתה ידעת? אם נודע לך כי יש לך עדים שהעידו לך על האונס הזה, תביא אותם לבדים. אין פה עדים, תיאורטית אפשר לך. להגיד שסיפרו את זה שתי נשים, או אישה אחת סיפרה לו והיא לא יכולה לתעד, או איש אחד סיפר לו והוא לא יכול לתעד. אבל אם אדם אומר שהוא יודע את זה לא מכוח ידיעה של עצמו, אלא מכוח מה שהוא סומך על מישהו אחר, אז לא בטוח שזה כבר יהיה בעלי, למרות שזה כן יפה. שזה יחשב בעלי, אבל ההסבר הפשוט זה כמו שנוקץ את הגמרא בעיני, שהוא לא אומר את זה בוודאות, הוא מעלה ספקולציה, אולי. בסדר? אז אם נסכם, מה שהוא כן טוען, הוא אומר דבר כזה, האישה הזאת בזמן הניסוי כבר לא הייתה בתולה. אבל כשעשינו את הניסוי, כשהוא הכניס אותה לביתו, היא לא הייתה בתולה. זה מה שהוא יכול לטעון בוודאות. איך הוא יודע את זה בוודאות? כי בזמן הפעילה הראשונה, מבחינתו, היה קצת פתוח, אבל נמצא דם, לא משנה כרגע, לא רצה לבתולים. זה הוא אומר בוודאי שלא נמצא לו. מה הסיבה שלו נמצא הבתולים והוא לא יודע. זה מבחינת הטענה שלו. מבחינת הטענה שלה, אני עכשיו עובר לטענה שלה, היא טוענת טענת ברי. היא אומרת, כן, מי שהרסת אני נרסתי. היא אומרת, נכון, אני לא בתולה, וזה קרה מי שהרסת אני. זה קרה אחרי הקידושים, ולכן מגיע לי 200.
תכף אני אפרט את ההלכות, כדי שיובן מה בעצם המשמעות של כל אחת מהטענות האלה. בסדר? אז זה בעצם בתחום הטענות. כן. אפשר לומר שהטענה שלו מבוססת על הטענה שלה, ובדיוק גם בסדר הדוגמה, כלומר, יש את המציאות שהוא אומר, היא תומת איך זה קרה, איזה לא הפשוט, ואז על גב זה, פשוט אומר, אני, מהתחושות הכלליות שלי, ואיזה זה שמע, פשוט זאת הכלליות שלי, זה באמת היה אונס בזמן הניסויים, אבל אם היא לא הייתה טוען כלום, הוא לא היה יודע. זה לא יודע, גם אחרי מה שכתוב, הוא לא יודע. לא, אבל הטענה שלו, של האונס, עד שלא הרסתיך, פעם יש לי בכתרות. אפשר לומר שזה מבוסס על הטענה שלה? זה לא מסתכל, זה כמו מעלה ספקולציה, יותר מי שמעלה ספקולציה אותי, תמיד יכול להיות. על כל מה שמישהו יגיד, אז הוא יגיד, אולי זה לא ככה. זאת אומרת, זה לא תגובה עניינית באיך זה מה שהיא אומרת. עניינו ידיעה אחרת. הוא אומר בוודאות, הוא אומר, בסדר, גם אם אני אסכים למה שאת אומרת, שזה היה אונס, אבל מי אמר זה לא קרה לפני הקידושין? בסדר? בואו נתקדם. מה הכלים המשפטיים שיש לנו פה? מוצר וכולו, מי מוצר פה? במקרה הזה, מי המוצר? האיש, ברור, היא טובת להם. היא טובת התשובה. אז בואו ניכנס קצת יותר לסיפור הזה. נתחיל מזה. מה היה קורה, זה לא המקרה הנדון במשנה, מה היה קורה אם היה לנו מציאות של איש ואישה כמו פה נשואים, ולא הייתה טענת בתולים מצד האיש? מה הדין? ועכשיו, היה גירושין, או היה, דרך אגב, הדיון ביחס לכתובה, הוא כנראה כשעכשיו הולך להיות פה גירושין. אחרי שבימה לדיון ביחס לכתובה, או בחילופין, אם מורים להם שהם צריכים לעשות קידושים חדשים, נספק, אולי הקידושים הראשונים לא תפסו, אבל זה כבר שאלות של איסור ויתר, מה נאמר להם ביחס לשאלה של הקידושים. אפשר, או מה יקרה כשיהיה גירושים, אבל בדרך כלל לא מזדקים למקרה מצב לפני שהם, אולי. בדרך כלל כשאין איזשהו עילה לתביעה, זה היה נצר המשעתה, אבל מה שנראה לי שפה, המציאות הייתה שהוא הגיע לבית דין, הרי כמו שהמשנה אומרת, התחתן ביום רביעי, כדי שאם יהיה בעיות, שלא נמצאו ביטולים ביום חמישי הוא יגיע לבית דין, וכך באמת היה. עכשיו, כשמגיעים לבית דין, אז פותחים פה שתי סוגיות, יש את סוגיית האיסור והיתר. ואמרו לזה, אומר פתח פה לא מצאתי, מה שדיברנו בדף תת המודלית, ויש גם סוגיה ממונית שמתעוררת מתוך זה. זאת אומרת, יש גם דיון שהוא גם כן מתעורר בהנחה שהם יצטרכו או לפרק את הכיבושים האלה, במידה שהם יצטרכו או ירצו, זה תלוי, נכון, משת כהן, או שאתה מגיל שלוש, נגיד לו שמה לעשות, צריך להגיד עכשיו. ואז מיד יהיה גם דיון על הכתובה. או לחילופין, אם יגידו להם, אתם רוצים להמשיך לחיות, נגיד באשת ישראל, יכול להיות שיגידו לו, תראה, אם אתה רוצה להמשיך לחיות, אתה צריך לעשות כיבושים נוספים. השאלה אמרתי, מה יורו לו בהקשר הזה של האיסור וההיתר? בכל מקום, יש גם את הדיון הממוני, לפחות בהקשר הזה שאמרנו. עכשיו, אנחנו דנים רק על הדיון הממוני, לא יודעים על שאלת איסור וההיתר, או רק על הדיון הממוני. עכשיו, בוא נתקדם. בוא נניח שהיה נישואים בין איש לאישה, כדי להבין קצת יותר טוב את הדיון. היה נישואים בין איש לאישה, באופן שלא היה, לא היה דין ודברים ביניהם. זאת אומרת, חתמו, ואחרי כמה זמן היה גירושין. מה הדין? כמה כתובה הוא מבין? מה אתם אומרים? כמה כתובה הוא מבין? אין לנו מה, זאת אומרת, תלוי מה כתוב בכתובה, לא כתוב בכתובה כלום. אין כתובה. לא כתוב. 200, למה הוא מביא ל-200? כי רוב נשים נסתרות בתולות. זאת אומרת, הכוונה היא, לא שמענו שהאישה הזאת התחתנה אי פעם בעבר.
כיוון שכל אישה בעולם היא נולדת לכולם, ונוסיף גם מנהג בנות ישראל הקשרות, שומרות את עצמה מזנות עד שהן מגיעות לנישואים, ואונס דברים, דבר לא שכיח. אז לכן למעשה, על פי טבעו ומנהגו של עולם, אישה תגיע לנישואים הראשונים שלה שהיא בתולה. זאת אומרת, זה באופן פשוט הגדרת המצב. כלומר, אני מחדד את הדברים שאנחנו אומרים, שגם אם לדוגמה, בזמן הגירושין, פתאום הוא ייזכר לומר, מי אמר שאת היית בתולה בזמן שהתחתנו, אולי בכלל לא היית בתולה, או כל מיני סיפורים כאלה, ספקולטיביים, כן? לא שהוא טוען טענת בר. ספקולציות? לא יכולים להגיד לו. יכבד ושם במלחד. כן, כאן עוד צריכה לתפות משמעות. כלומר שמבחינתנו, בהגדרת המציאות, מתוך יודענו את המצב הראשוני של כל אישה שהיא נולדת בתולה, ואת מנהג העולם, שאישה שומרת על בתוליה, עד שהיא מתחתנת את החתונה הראשונה, כך זה בדרך כלל, ואותה לא שמענו שהתחתנה בעבר, אז נמצא ש... אנחנו רואים אותה כבתולה, למרות שאין לנו ודאות, אנחנו מחזיקים אותה כבתולה, בסיס חזקת הגוף והרוב הזה שתיאר. הרוב הזה זה משהו התנהגותי ששומר על חזקת הגוף. דרך אגב, חזקת הגוף הזאת היא, אני מדעתי, אנחנו לא למדנו את הסוגיה הזאת, כי אני רוצה להצביק את הסוגיות לפחות ואין מה לעשות. אין לנו שנה מעוברת לזה. אבל היא משולבת גם עם הרוב הזה, עם מה שאמרנו עכשיו שההתנהגות של בנות ישראל הקשרות זה שהן שומרות על בתוליהן עד לנישואים הראשונים. ולמה אני צריך להוסיף את הדבר הזה? כיוון שלומר שהיא נולדה בתולה, ולכן היא בחזקת בתולה, זה היה נכון אם לא היה מנהג בעולם שנשים מתחתנות. אבל להפך, טבעו של עולם, שהבתולים האלו לא נשמרים. זאת אומרת, בטבע הבריאות האנושיות, זה שבאיזשהו שלב הבתולים האלו לא נשמרים, כי אישה היא מתחתנת בטבע העולם. זאת אומרת, אם אני אשאל ביחס ליומה האחרון של האישה על האדמות, אצל רוב הנשים הן כבר לא תהיה לבתולים, גם כשהן קשרות וצדיקות. כי זה טבע העולם ביחס לעניין הזה, שהבתולים זה מצב זמני. אבל כן יש את הרוב הזה שאני אמרתי, כלומר, רוב הנשים שומרות על טבע בתוליהן, עד הנישואין הראשונים. זה משהו התנהגותי, בעצם בן אדם. ולכן, אמרתי שצריך פה את חזקת הגוף, שהיא נולדה בתולה, עם הרוב הזה, שאם כי הוא לא קיים עד סוף החיים, אבל הוא קיים עד שלב מסוים, שהוא הנישואין הראשונים. כן? ולכן, כל זמן שלא ידוע לי, שהיה נישואין אחרים, אצל אותה אישה, אז אני יכול להניח, זה כלי משפטי, חזקה והרוב הזה, להניח שהאישה הזאת היא בתולה. ולכן, לולא הטענה של הבעל במקרה הזה, האישה הייתה מקבלת 200. בסדר? זה הדין הבסיסי. עכשיו בוא נתקדם, מה הסיפור אצלנו? עכשיו בוא נבחן על בסיס העובדות בלי הטענות. כן? זאת אומרת, האישה שבפנינו, אנחנו יודעים, הוא טוען, אבל גם היא, יודע, היא מודה לטענה שלו. היא מודה לטענה שלו. ואתה יודעים מה, לצורך העניין, בוא נניח, שאני לא רוצה להסתבר פה עם אמיגו שהזכרתי אותו מקודם, לכן אני לא רוצה להתייחס למקרה הזה ממש, אבל בוא נתייחס למקרה אחר. רק כדי לפרק קצת הרכיבים פה של הדין. נניח שעכשיו היו באים עדים, אחרי הנישואים של האישה, ואומרים, אנחנו יודעים, ראינו את האישה הזאת נבעלת, אנחנו לא יכולים להגיד את הזמן, לא זוכרים את הזמן, נבעלת לא לאותו אדם שהתחתן איתה, אנחנו לא יכולים להגיד את הזמן, המדויק, אבל אנחנו יודעים בוודאות שזה לפני שנת
תפשין פי. אלא מה הם סיפחו אותנו. כיוון שבדיוק בשנת תפשין פי, בחודש ניסן, בשנת תפשין אינטט, בחודש ניסן, היה את הניסויים שלהם. ועכשיו העדים האלה בעצם אמרו לנו שהאישה הזאת היא נבעלה לאדם אחר, אבל אנחנו לא יודעים, הם לא יודעים גם מה זה היה, זה היה נסיבות שהוא אנס אותה, היה נסיבות שהם לא יודעים את הזמן המדויק. הקיצור, על פי דבריהם יוצא, שורה תחתונה, שאישה הזאת בזמן הניסויים לא הייתה בתולה. בוא ניקח מקרה כזה. כשידוע לנו, לא על בסיס הודעה שלה, כשידוע לנו, על בסיס הדין שהאישה בזמן הניסויים לא הייתה בתולה. כך מקרה כזה. הילדים לא יודעים את כל הפרטים, אז הם גם לא יודעים אם זה קרה באונס, ברצון, לא יודעים אם זה קרה תחתיו, לא תחתיו, לא יודעים כלום. אבל הם יודעים, על פי הדברים שהם אומרים, הם יודעים שעל פי המידע שעל בסיס העדים, ידוע לנו שהאישה הזאת היא לא בתולה בזמן הניסויים. מה אתם אומרים עכשיו לגבי הכתובה שלה? יתקבל 200? בואו נתחיל מזה. שמה שאמרנו שקורה אצל אישה רגילה, שכשהיא מגיעה לנישואין, היא מגיעה בתולה, אצל האישה הזאת זה לא יתפה. כי העדים, על פי מה שהם סיפקו לנו את המידע, האישה הזאת היא לא מגיעה לנישואין בתולה. פה אנחנו צריכים לפרוס את הספקולציות האפשריות, נכון? כדי לדעת מה קורה עם הכתובה שלה. בוא נפרוס את זה. אם היא לא בתולה עוד לפני הכיבושים, זה נקרא מקח טעות. כי מה שקובע את השאלה האם לאישה האם הכינושים תפסו או לא, בהקשר הזה, זה השאלה אם האישה הייתה פתולה בזמן הכינושים. אני רוצה רק להוסיף לכם את הסוגיה שלא למדנו אותה מקוצר הזמן. יש מחלוקת בגמרא האם כשבזמן הכינושים האישה היא לא בתולה. בזמן הכינושים, לא הנישואים. הכינושים זה קודם לנישואים. האישה היא לא בתולה, האם זה מקח טעות לגמרי, כמו המשמעות המשמעות הפשוטה במילים, מקח טעות לגמרי, זאת אומרת בעצם הקידושים בטלים, כמו שאדם קנה מכונית מסוג אחד, עשה עסקה מכונית מסוג אחד, ומגיעה אליו הביתה מכונית מסוג אחר, זה נקרא מקח טעות. כן, לא את זה הוא קנה, גם פה. ואז בעצם זה אומר שלא חלו הקידושים. אם לא חלו הקידושים, ברור שהם לא נשואים, ברור שהוא לא חייב כלום. כי כל מה שמחייב אותו זה העובדה שהיה פה קידושים ונשואים. דרך אגב, כשיש קידושים ונשואים, האדם חייב את הכתובה, ואם אני חוזר למצב הקודם שדיברנו, האדם חייב את הכתובה לא בגלל שהוא הסכים להתחייב, כי זה דין התורה, או ברבנן, לא משנה כרגע, כלומר זה הדין על פי דיני תורה, ש... כאשר יש לנו קידושים ונישואים, יש שעבוד של האיש לשלם לאישה את המתי, באותה בתולה, אם יהיה אלמנות או יהיה גרושים. בסדר? זה לא תלוי ברצון שלו. כלומר, כשאנחנו טוענים פה מקח טעות, אנחנו לא טוענים בעצם, אנחנו לא באים ואומרים, הוא לא רצה להתחייב לה. השעבוד של הכתובה הוא לא תלוי ברצון שלו. שעבוד לכתובה זה דין, שחל עליו. ברגע שהיה כינושים ונישואים, גם אם אדם לא היה מודע בכלל שהוא משתעבד לכתובה. זה לא משנה. כמו שאדם קידש אישה ונשא אישה, ואומרים לו, תשמע, אתה חייב מזונות. אז הוא ישלם מזונות. הוא יגיד, אבל לא ידעת שחייב מזונות. אז מה? אתה לא צריך לדעת כדי להתחייב מזונות. אתה תורה חייב אותך. אתה ידעת שאתה מתחתן עם אותה אישה, מספיק. כן, דין התורה חל עליו, הוא חייב לה, במזונות. הוא חייב לה מצוות עונה. הוא חייב לה גם כתובה, בלי קשר לרצון שלו. העניין של מקח טעות, המשמעות שלו, שהקידושים לא תפסו. כן, זה כמו שאדם עשה קידושים על דעת שהאישה היא כהנת, ונמצא שהיא ישראלית. לא את האישה הזאת הוא קידש. לא נכנס לעומק של המצוות הקטעות, המשפט שאמרתי לא מדויק, אבל מכל מקום, זה הכיוון. לא חלו הקידושים, ממילא אין את הבסיס לשעבוד של הכתובה.
כי רק באישה שהיא קודשת ומתוך כך נשואה, יש שעבוד שכתובה. האישה הזאת היא לא קודשת. יש מה דאמר בגמרא, שכאשר אישה מתקדשת על דעת זה שהיא בתולה, ונמצא שהיא הייתה בזמן הקידושים בעולה, בזמן הקידושים מה קובע? זה שאלה למה זמן הקידושים מה קובע, אבל זה לא הדיון שלנו. אבל זה ברור, זה נתון שזמן הקידושים מה קובע, כלומר המצב שלה, זמן הקידושים, יש מן דאמר שאומר, זה לא מכך טעות לגמרי, שהקידושים בטלים, אבל קצבת הכתובה שלה לא תהיה 200 כמו של בתולה, אלא 100 כמו של בעולה. כן? עכשיו, מה הוויכוח? האם זה מכך טעות לגמרי או לא? זה ויכוח באומדנה. כן? זה כמר, דוגמה, אדם קנה מכונית מסוג מסוים, לא יודע, טויוטה, מסוג מסוים, דגם GLX, והביאו לו GLX1. האם זה מכך טעות? שאלה של הערכה, נכון? זאת אומרת, האם סתם אדם שקונה מכונית חזותי, העובדה שזה, יש שם איזה משהו בכפתור שהוא צריך פחות, לא יודע, זה מכך טעות? אז יש מי שיגיד, כן, כי זה דרמטי, ההבדל הזה. יש מי שיגיד, זה משמעות, זה לא מכך טעות. זה הדיון בשאלה, האם אישה שהיא קידש אותה אדם, על דעת שהיא בתולה ונמצאת פעולה, בזמן הקידושים, הוא לא ידע. האם זה מכך טעות לגמרי? קידושים בטלים, כבר לא יש את איש, פנויה. או, קידושים, חליל. אבל דין התורה ביחס אישה כזאת שהיא פעולה בזמן הקידושים, כמה צריך לשלם לכתובה? נה. זה גם נפקא מינה להסביר את המושג מכך טעות שכתוב פה. עכשיו, כדי שלא נסתבך, מלל יתר, אנחנו נסביר שהמושג מכך טעות זה כפשוטו. הכוונה היא לא חליל הקידושים. בסדר, עכשיו נחזור לדיון שלנו. אמרנו ככה, כשלא הגענו לנו כלום, ולאחר זמן יש לנו סיפור של קביעת כתובה, אני אחרי הגירושין, והאיש אומר, אולי היא הייתה ואולי בזמן ה... אז מה שאומרים לו? הספקולציה שלך חסרת משמעות, כיוון שיש לנו חזקת הגוף שהיא נולדת בתולה, ועונשים בתולות נישאות, מדי בזמן הניסוק, כמתנו הייתה בתולה, תשלם לה 200. זה הלכה. אבל אם יש לנו עכשיו, ניקח דוגמה של עדים שבאים ובעדים, האישה הזאת לא הייתה בתולה בזמן הנישואים, הם לא יודעים למה, הם לא יודעים מתי בדיוק אירע הסיפור, לא זוכרים, אנחנו לא נגיד לו בין השנים האלה, אבל הם לא יודעים, לא רלוונטי מבחינתנו, כי אנחנו צריכים לדעת מידע מדויק, לדעת מכך טעות, לא מכך טעות, מה בדיוק קרה. אז פה ההלכה היא ככה. אני מפרד, אם זה קרה לפני הקידושין, אנחנו לא יודעים, אם זה קרה לפני הקידושין, זה מכך טעות. זאת אומרת, האישה לא מקודשת, מלא אין פה קידושין, פה נישואין, הוא לא משורבד לה. כי השיבות של הכתובה זה כלפי אישה שהיא קודשת בנשואה. אם זה אירע לאחר הקידושין, קודם הנישואין, לאחר הקידושין, קודם הנישואין, כלומר, זה ברור לו, זה אירע, לפי העדים, זה ברור זה אירע לפני הנישואין. רק בשאלה אם זה לפני הקידושין, שאז זה מכך טעות, כמו שאמרנו, שאז אין פה קידושין, ממילא הוא לא משורבג לה. אבל יש אפשרות שנייה, שזה אירע אחר הקידושין. ואירע אחר הקידושין בנסיבות של אונס. אין סף. במקרה כזה, מה הדין יהיה? תקבל 200. למה? כי בזמן הקידושין היא הייתה בתולה, בזמן הקידושין היא הייתה בתולה, והאירוע שאירע, של הביאה של אחר הקידושין, הוא לא סיבה להפסיד את הכתובה. זה אירוע של אונס. אבל יש אפשרות שלישית, שזה אירע לאחר הקידושין, והאירוע שאירע זה היה מילה ברצון, זנות. במקרה כזה, מה הדין שלה? מה אתם אומרים? זנות ברצון. מפסידה את הכתובה שלה. היא לא תקבל, אבל תשימו לב. יש הבדל בין זה לבין המצב הראשון. במצב הראשון שזה הרע לפני הקידושין, למה אין לה כתובה? אין לה כתובה בגלל שאין את סיבת החיוב של הכתובה. אין פה קידושין ונישואין. לעומת זאת, במצב השלישי שאמרנו, למה אין לה כתובה? הרי בזמן הקידושין היא הייתה בתולה, בזמן הקידושין הוא הקובע, אין לה כתובה כי יש דין בתורה שאישה של זנה ברצון מפסידה את הכתובה.
זאת אומרת, הקידושין הם כן פוטנציאל ליצירת הכתובה. אבל יש הלכה בתורה שאישה שנזלה ברצון לאחר הקידושין, ודאי גם לאחר הנישואין, היא מפסידה את הכתובה. למעשה לא יהיה לה כתובה, בכלל לא. בסדר? זה שלושת האפשרויות המציאותיות שקיימות, ואני עכשיו רוצה לשאול אתכם, מה אנחנו עושים לקראת את זה? במקרה שבאו עדים, והעידו שהאישה הזאת לא הייתה בעולה בזמן, לא הייתה בתולה בזמן הנישואים, רק כמו שאמרנו, הם לא יודעים שום דבר מעבר לזה, מה אנחנו עושים? נותנים הכתובה, לא נותנים הכתובה. אני בחזקה. כן? אני בחזקה. אבל פה זה כבר, אין לי את החזקה. אני יודע שהאישה הזאת הייתה, על פי העדים, הייתה בוודאות פעולה בזמן הניסוי. זה אומר שגם בזמן הקידושין אין חזקה? זה אומר שזה כבר לא המקרה הרגיל. זאת אומרת, זה לא המצב הרגיל. במצב הרגיל, אנחנו אומרים שיש לה חזקת הגוף, ויש לנו את הרוב הזה שאומר שהאישה היא בתולה עצמן הניסוי. פה זה כבר לא בדיוק המצב הרגיל, כי זה אישה שנעשה בה מעשה בעילה מחוץ לניסוי. אין לה? אז אתה בונה על הודעה שלה כאילו? מה? אתה טוען שיש פה הודעה שלה? שאם זה היה אונס, היא נעשתה קצת סנידית, היא לא זוכרת. איפה? אל תבנה לו בעוד שם. איך עשתה קידושין עצמם? כן יש חזקה שהייתה בביטולה, לא? איך עשתה זמן הקידושין? עכשיו אני יודע שהיא בעולה. אבל זמן הקידושין? הבעילה הזאת הייתה באיזשהו זמן. אם אנחנו נאמר בגלל החזקה לבד, זה כבר לא המקרה הרגיל שאנחנו מדברים עליו. כרגע אנחנו מדברים עליו מעבר לחזקה הזאת, יש לי גם משהו התנהגותי שאומר לי שזה ממשיך עד עכשיו. זאת אומרת, הרוב הזה שאמרנו שרוב משיב על משהו התנהגותי הזה בעצם אומר שאם אין לך ידיעה, זה ממשיך עד עכשיו, וזה כנראה, זאת אומרת, זה גם ידיעה חיובית, זה לא רק שאני לא יודע אם זה השתנה. אתם צודקים שפה אני יכול לומר, תראה, אתה יודע שבזמן הנישואין זה כבר השתנה. אבל אתה לא יודע מתי זה השתנה, אז בוא תאחר כמה שיותר את הזמן של השינוי. אבל שאתה לא יודע, זה בצלחה זה קרה אחרי הקידושין. אבל גם אם זה קרה אחרי הקידושין, אז זה יכול להיות קורה באונס או ברצון. אז בכלל ספק לא יצאנו. נותנים לכתובה או לא נותנים לכתובה? אנחנו יודעים שהיא פעולה, ופה בגלל ברצון, לא? אז למה לא פעולה ברצון? כי אונס יש לכל? לא שכח, כוונה, כשאתה לא שמעת. אין רוב כזה. מה שאת עושה לא מדפתת, הכוונה, אחרי שלא שמעתי, אז אני לא חושש לאונס. כי אונס, יודעים אם היה אונס. אם לא שמעתי, אז אני... זה לא רוב להיות ברצון. זאת אומרת, זה לא חוק טבע כזה. זה לא, זה פחות קורה, אבל זה לא מספיק כדי להגדיר את זה בתורו. רק אם לא שמעתי, אני יכול לצרף את זה שהסבירות נעשית מבחינת המציאות סבירות רחוקה. זאת אומרת, תורו והאונסים, יש להם קול. אם לא שמעתי, אז אני יכול לתת לי הרוב שזה לא... טוב, בקיצור, בכלל ספק לא יצא לנו. זאת אומרת, גם אם נניח שאני משתמש בחזקת הגוף, כדי לאחר את הבעילה, ולומר שהבעילה הייתה אחרי הקידושין, אבל יש לי ספק אם זה אונס או רצון. מה נעשה במקרה כזה? והוא מוחזק. ונניח הוא והיא לא אומרים שום דבר, כי הוא לא היה לו מושג בכלל בכל הסיפור. וגם היא מבולבלת קצת. אז היא גם לא אומרת לנו כלום. לכאורה היינו צריכים לקבוע על פי הכלל הידוע של המוציא לחברו על הבעיה שכל זמן שלא ידוע לנו, אז היא לא תקבל כתובה. דרך אגב, יש פה, אם נעזוב את החשבון של החזקה שעשינו, יש פה ספק ספקה להפסיד אותה את הכתובה. אולי זה לא קרה, אולי זה קרה לפני הקידושין. כן.
וגם אם טיפצ'ין אומר, זה קרה אחרי קידושין, אולי זה היה ברצון. ואז יש פה שתי ספקות להפסיד אותה, אבל לכאורה מספיק ספק אחד כדי להפסיד את הכתובה. אבל מצד שני, בעיקרון, אנחנו כן יודעים בפשטות שניסויים, זה סיבה לשעבוד. זאת אומרת, הניסויים הם לפנים, ניסויים זה סיבה לשעבוד. רק לא ידוע לנו, לא ידוע לנו, האם יש פה גורם שמפסיד את הכתובה. אז מה אתם אומרים? אז אולי נכון לומר, הפוך, שאם ניסויים זה סיבה לשעבוד, ורק לא ידוע לנו האם יש פה גורם שמפסיד, אז בואו ניקח את הוודאי, שניסויים זה סיבה לשעבוד, וספק אם יש פה גורם שמפסיד את הכתובה. כן תקבל. ולא נאמר רבו צמח עבור עליו הבעיה. למה? כי אם הוא חזק? מה קרה זה שעושה? לא, כי אם הוא חזק. איסור של... כן? זאת אומרת, הרי זה לא כמו מקרה שיש לנו ספק אם יש פה גורם שיוצר שעבוד. על פניו, הגורם שיוצר שעבוד הוא לפנינו. כי על פניו יש לנו קידושים וניסויים. יש לנו פה קידושים וניסויים, רק בעקבות הידיעה שלנו שהאישה הזאת נבעלה, בעקבות הידיעה הזאת נוצרו לנו ספקות. האם זה כמו ספקות, האם בכלל נוצר פה חיוב? אם אנחנו לדוגמה אומרים על בסיס חזקת הגוף, שזה קרה אחרי הקידושים, אז יש לנו סיבה ליצור את השעבוד, כי היה פה קידושים. יש לו ניסויים, רק יש לנו ספק האם היה פה גורם שמפסיד את הכתובה, כן, שמפסיד את הכתובה, דהיינו מבטל את השעבוד, כלומר, יש לנו את הסיבה היוצרת את השעבוד, ויש לנו ספק האם יש גורם המפקיע את השעבוד. איך להתייחס לספק? זאת אומרת, זה לא דומה למצב שיש לנו ספק האם הייתה הלוואה, ספק אם הייתה הלוואה, זה ספק, אני לא נניח כמו במקרה שלנו, אני מכניס את זה לפה, זה ספק אם היה ניסויים. אבל אם יש כן ניסויים, רק יש לנו ספק על האם יש גורם שמפסיד את הכתובה, אז יכול להיות שכן נכון להתייחס לזה כאילו יש לנו שם. כמו ספק אם פרעתי? כמו ספק ואיך זה פרעון, כן, קצת דומה לזה. אבל בפשטות נראה, שכיוון שהשעבוד בסופו של דבר הוא חל בפועל רק בזמן הנישואים, ולמעשה הבעל הוא מוחזק, ועל זמן הנישואים עצמו יש לנו ספק אם היא זינתה ברצון עוד קודם לכן, לכן זה כן דומה למצב שיש לנו ספק האם נוצר החוב. כך לכאורה. זה למדנו שזה לא מכך טעות אם לא הייתה בטוחה? כן, אנחנו מדברים על כל הדיון על המנה השני. מי שאומר זה לא מכך טעות לגמרי, אז ודאי שמנה אחד יש לה, כל הדיון על המנה השני. טוב. הקיצור, אתם מבינים, קצת קשה להגדיר את המציאות פה, מבחינת הניתוח של שאלת המצב המשפטי הממוני, וזה לפני הטעם. כן. האם המחלוקת של רבן גמליאל ורבי יהושע היא רק על בסיס העובדות בלי להתייחס לטענות? ברור שאם מתייחס לטענות. אין מצב של דין ממוני שלא מתייחס. כי רבי יהושע אומר, מוחזקת כבעולה. והמילים האלה נראות כאילו שרק בגלל זה הוא פוסל אותה. זה ברור שזה ביטוי מליצי, הוא לא יודע מתי, מה קרה. הוא רק אומר, מבחינתנו ככה אנחנו מתייחסים אליה. אם השאלה היא, האם יש אפשרות להתעלם מטענות, התשובה היא אין אפשרות להתעלם מטענות. יש מקום לדון מה המשקל שאנחנו ניתן לטענות. כן, אבל אין מישהו שמתעלם מטענות.
ברור שצריך להתייחס לבעלים. אנחנו בכוונה הבינו את הדיון בעצם המקרה הזה שהציירנו עכשיו, כדי לבודד את הטענות מהמצב המשפטי של עצמו. אני אגיד לי בכוונה דוגמה של עדים, לצורך העניין זה יכול להיות גם הודעה שלה שאין בה מיגו, אני שהייתה מודע ביום ראשון שאכן היא לא בתולה, ולא טענה שום טענה, וביום שלישי באו עוד פעם לבדים, ואז היא התחילה לטעון את הטענות ושרצה נמנעתי בחוד. אז הייתה לי הפרדה בין הודעת בעל דין שלה, זאת אומרת, זה בדיוק כמו המצב הזה עם העדים. יש לי נקודת מוצא מוסכמת, שהיא לא בתולה בזמן הנישואין, ופה אני בוחן את זה כרגע בלי הטענות, ואז אני מוסיף את הטענות ושואל מה ישתנה פה. עכשיו, אם לפי מה שאנחנו אומרים, שבלי הטענות, ככה נתיע את הלב, לומר, שבלי הטענות היא לא תקבל, היא לא תקבל, כי הוא מוחזק, ויש לנו ספק אם יש פה אסן, כלומר, אם בסופו של דבר, בזמן שהיה ניסוי, נוצר השעבוד, אז יכול רק כמו ספק על עיקר השעבוד. אני הראיתי מקודם למה זה לא בדיוק ככה, אבל הנטייה היא לראות את זה ככזה, לפחות הנטייה שלי. אז בלי הטענות היא לא מקבלת כלום. אז עכשיו ניכנס לדיון לגבי הטענות. בוא נראה את מה שהוא אומר. הוא אומר ספקולציה, נכון? הוא אומר שמה עד שלא הרסתיך. הגמרא, המשנה מציגה את זה כאילו הוא אומר לא כי אלא עד שלא הרסתיך. כאילו ודאי טוען שזה מעין הטעות. אבל כמו שאמרנו, המציאות הפשוטה זה מאיפה הוא יודע. אם הוא כן ידע את מה העמק הטעות שיש פה. אז המציאות הפשוטה היא שזה שם. כן? בוא נראה במה היא אומרת. עכשיו, אם ניקח רק את מה שהוא אומר, והיא לא תאמר כלום, מה הדין יהיה? יהיה לה כתובה? לא. כי גם בלי שהוא יאמר כלום, אין הכתובה, ומה שהוא אומר לא משנה כל כך, כי הוא מעלה ספקולציה שאותה כבר העלינו לבד. נכון? אחרי שהגדרנו אותה כמישהי שהיא לא בתולה בזמן הנישואין, העלינו שלוש אפשרויות מה יכול להיות שקרה. אולי זה קרה קודם הקידושין, ואז לקח טעות, אולי זה קרה אחרי הקידושין באונס רב מגיע, אבל אתה אומר עוד פעם שברצון. אז הוא לא העלה ולא הוריד לנו, נכון? אז אחרי דבריו, אם אני לא כרגע אדם ביחס לדבריה, אז היא לא תקבל. המוציא אותה נורא לבריה. מי מוציא עליה? מה? מי מוציא פה עליה? הוא מוציא עליה? ברור. היא טובה כמנו. היא כאילו המלווה והוא הלווה. הוא המוך. הוא המשובד. נכון? יש לי ניסוי רגילים. המקרה הראשון שדיברנו עליו. לא היה שום דבר ולא כלום, שום טענות ומעדות. הגיע הגירושין. עכשיו אנחנו שואלים כמה היא צריכה לקבל, לא היה פה מסמך של כתובה, עבד המסמך כתובה הזאת. לא יודעים מה היה, מה אנחנו אומרים? תקבל 200, נכון? לא כמו שהסברנו, כי יש לה חזקת הגוף שהיא בתולה עד הנישואים, ויש רוב כזה שאומר שהיא שומרת על הרוב חזקת הגוף הזה, נותנים לה 200. מה זאת אומרת עם 200? הוא משובד לה ל-200. מאיפה אני יודע שהוא משובד? יש פה קידוש של נישואים, בקידוש של נישואים יוצרים שיבוד של 200. בסתם אישה שלא ידעה לנו אחרת. מזה פתחנו. נכון? זה המקרה הראשון שהסתמתם איתי. אחר כך עברנו למצב שבו יש לנו ידיעה שהאישה היא לא בתולה בזמן הנישואים, נניח שיש לנו עדים. או אפשר בדומה למקרה שלנו, ונניח שהייתה הודעת בעל דין מוקדמת מצידה שהיא לא בתולה, שהיא מחוץ לדיון. ואז אני יודע שהיא לא בתולה בזמן הנישואים, ואז אנחנו מעלים את שלושת האפשרויות שאמרנו. ספקולציות, אני לא יודע מה. אחרי כל החשבונות הגענו למסקנה שבלי טענות ומענות שלהם, אז הדין הוא, המוציא בחבור לבריאה, כי אני מסופק, כי נוצר פה שיבוד. הלאה. אחרי שהוא טוען, אם היא לא תטען שום דבר, מה הדין יהיה? שוב פעם, המוציא בחבור לבריאה. הוא מוחזק. מה קורה במשנה? היא טוענת משאר עשתה נהיה אלסתי. מתוך שלושת האפשרויות, היא טענה את האפשרות שהיא לתורתה. המחקר אחרי גירושין, ובאונס. יש עוד שתי אפשרויות. אבל היא טענה את האפשרות הזאת שהיא לתורתה. מה הדין במקרה כזה? רבן גמליאל ורבי אליעזר אומרים נאמנת,
רבי יושע אומר, לא מפי אנו חיים. להרי זו בחזקת פעולה, עד שלא תתארץ והתעטו, עד שתביא ראיה לדבריה. לא, רגע, שנייה. רבן גמליאל, הבנו מה רבן גמליאל פוסק? רק לשים לב לרבן גמליאל, לפני שנעבור לרבי יושע. מה רבן גמליאל? הוא נותן לה 200, למה? בגלל הטענה שלה. זאת אומרת, בגלל שהיא טענה לטובת עצמה, רבן גמליאל משנה את הדין. לולא טענתה, הדין היה, אמרתי בחברו על הבריה, נכון? אם הייתה שותקת, לא אומרת כלום, לא זוכרת, לא פה, לא שואה. מה היינו אומרים לה? טוב, מה לעשות? אין לנו ידיעה. מה? אין לנו ידיעה במשנה. מה שואת אין לנו ידיעה? אין לנו ידיעה שהיא, כמו שהרב הביא דוגמה עם ידיעים. כן. או כל הידיעה שלנו נובעת מדברה ודבריה. נכון. אז אתה רוצה להגיד שיש לה מיקו? שאין לנו ידיעה בזכות הבעל. כשהבעל מדבר, הוא לא נאמן לגבי כלום. בסדר, אתה רוצה להגיד שיש לה מיקו, אבל היא מודה. בסופו של דבר היא מודה. אני כן פתאום להגיד שיש לה מיקו. היא מודה בסופו של דבר. בשורה התחתונה היא מודה. היא לא אומרת אני בתולה. אין פה ויכוח בשאלה שהוא אומר אני את בעולה, והיא אומרת אני בתולה. כן, זה לא הוויכוח. מה זה? שאפשר להגיד שרבן גמליאל רק בגלל זה נותן הכוח לשנות. זאת אומרת, אם היהודים על ידי דין, הטענה שלה לא הייתה מעניינת. כן, זה נקרא מיגו, זה בעצם מה שאתה אומר, אבל בוא נבחן את מה שאתה אומר, אבל שנייה. אבל רק לשים לב, רבן גמליאל נותן לה על בסיס הטענה שלה. אז אומרים פה, רגע, זה לא בדיוק, הרי איך אנחנו יודעים בכלל שהיא בתולה, שהיא בעולה? מה, בגלל שהוא טען? אז עכשיו בוא נבחן את זה. זה הסוגיה שלא למד. עכשיו שאני משלם על זה קצת. בלי ריבי. מה אתם אומרים במקרה הבא? האיש בא ותועל בבית דין, האישה לא בתולה. היא לא פה, בסדר? או היא, לא יודע, בדיוק, היא... נעשית שוקה, היא לימת, לא יודע, בקיצור. לא מתפקד. היא לא אומרת לנו כלום. כמו הסיפור עם העדים, שתיארנו מתוקרב, בסיפור עם העדים אמרנו שממד היא נהיה, היא לא תקבל. יש לנו ספק, על עיקר החוק. פה זה מצב שהוא יצר את הספק. אתה יודע, טענה שלו. והיא לא פה, ואין לנו פה... מה אתם אומרים? יד הכתובה אולי יש. הוא מוחזק, הוא טוען, אני אולי פטור. והוא טענת, טוען טענת ברי, שהאישה הזאת היא לא בתולה. זה כן, הוא כן טוען טענת ברי, הוא אמור קצת. הוא טוען טענת ברי שהאישה הזאת היא לא בתולה. אבל הוא לא יודע, כי הוא, גם לפי דבריו, יש שלוש אפשרויות, שבשתיים מהם היא לא תקבל 200, ובאפשרות השלישית היא כן תקבל וקיימת 200. אם זה נאנסה תחתיו. עכשיו אני בוחן רק את הטענה שלו, שזה בעצם הנידון שלנו. ואני לא מתייחס לדבריה. האם היא תפסיד את הכתובה או לא? שאלה, נכון? מצד אחד אפשר לומר, יש פה הרבה דברים שמסייעים לצד שכנגד הטענה שלו. היא בחזקת בתולה, בלי הטענות שלה. המציאות היא בחזקת בתולה, ויש רוב נשים בתולות ניסיון. אז אולי הטענה שלו, כיוון שלא שמענו שזה התחתנה בעבר, זה הניסויים הראשונים שלה. אז בסיס זה מגיע ל-200, אבל מזה התחלנו, שאם אף אחד לא טוען שום טענות ומענות, אז מגיע לאישה 200. עכשיו, כך לכאורה גם אחרי הטענה שלו. להלכה, יש לנו את הגמרא בדף ט עמוד ב שאומרת בשם שמואל, אמר רב יהודה, אמר שמואל, אומר פתח פתוח, מצאתי נעמה להפסידה כתובתה. כן? שמואל מחדש שאדם שבא וטוען שהאישה היא לא בתולה, רק על בסיס הטענה שלו, כבר לא יהיה לה תחולה. וממן עדים על זה שהיא לא הייתה מתחולה. מה החשבון שלו? שאלה. כי לכאורה יש כנגד מה שהוא אומר, מה שאמרנו, חזקת הגוף, ואת הרוב שקובעים שהיא כן הייתה מתחולה. אז למה לסמוך על הטענה שלו? והרי מה שאמרנו, הרי אם הוא לא יטען, יתקבל 200. אז גם הטענה שלו היא משמעותית. אבל יכול להיות
שהטענה שלו, יש בכוחה לעורר לנו ספק. כי הוא מוחזק והוא טוען. טוען טענת בעלי שהאישה היא לא בתולה. אז כמו שאם היו עדים שהיו אומרים שהאישה היא לא בתולה, בגלל הספקות שהיו נוצרים לנו, היינו אומרים שהולכים אחר המוחזק. כשהמוחזק עצמו טוען, גם אם אין עדים, הספקות שנוצרים לנו, גורמים לנו שכל זמן שאין טענה שלה, נלך אחר המוחזק. ולא מה הרב רוצים לחברו עליו ראייה. זה באופן פשוט הבסיס של מה שכתוב במשנה אצלנו אחרי טענתו. גם אם אין עדים. מה קורה עכשיו כשהיא טוענת? שמואל אומר שהיא משנה את התמונה. שמואל אומר, לא שמואל, סליחה, המשנה אומר, רבן גמליאל אומר שהיא משנה את התמונה. כי אחרי שהיא טוענת משל עשתה לי נאנסתי, וכנגד זה אין לו טענה, כי הרי הוא לא יודע, הוא רק העלה ספקות. אז במקרה כזה הולכים אחר טענתה. מתקבל מתי. מה שעשינו, אנחנו ראינו בכל מה שדיברנו, מה שנקרא את המעבר לטענות. זאת אומרת, לנסות לבחון את המצב המשפטי הקודם לטענות, ומה משתנה בעקבות הטענות. אבל שורה תחתונה, רבן גמליאל בעצם אומר, על בסיס טענתה יתקבל מתי. מה אומר רבי יהושע? אומר רבי יהושע, לא מפי אנו חיים. זאת אומרת, מה רבי יהושע אומר? אני לא נותן בנסיבות האלה משקל הטענה שלה. למה? זאת אומרת, המשנה, אלא ארץ זו בחזקת פעולה עד שלא תתארץ ויתעקו, עד שתביא ראייה מתברר. מה הכוונה של רבי יהושע, ארץ זו בחזקת פעולה עד שלא תתארץ? מה זאת אומרת, אנחנו יודעים בוודאות שהיא נבעלה קודם הקידושים. איך רבי יהושע אומר דבר? אלא ברור שכמת רבי יהושע, אנחנו רואים לנגד עינינו את האפשרות הזאת, וכיוון שכך, היא לא תקבל את הכתובה. כאילו אנחנו נשארים עם הטענה של המוחזק הוא הבעל, ואנחנו אומרים, בעקבות הטענה שלו התעורר לנו ספקות, ואחד מן הספקות, שאולי זה קרה לפני הקידושים, ואחד מן הספקות, אולי זה קרה לפני הקידושים, ואז לא מגיע לכתובה, וכך אנחנו רואים את האפשרות הזאת, ולכן לא נותנים לכתובה, עד שהיא תביא ראייה לדברים. בסדר? אלו הדברים שכתובים במשנה. עכשיו, אם נשים לב, על פי הניתוח הזה שאמרנו, ואנחנו היינו נאמנים למה שהזכרנו, אנחנו בדקנו כך, בדקנו מה העובדות הידועות, עובדה אחת חד משמעית מוסכמת, זה העובדה של הניסוי, שהיה פה קידושים בניסוי. זה מוסכם. לעובדה הזאת יש משקל, לולי רעשי הרקע, היה לעובדה הזאת משקל משמעותי, כי הייתה מקבלת כתובה מתי. בלי הטענות והמענות. בעקבות טענת הבתולים שהוא טען, אם היא לא תאמר שום דבר, טענת הבתולים שהוא טוען, גורמת לזה שהיא תפסיד את הכתובה. גם בלי עדים. על כך שהיא לא בתולה. זה שמואל. בדברה בדף ת', אמרו גם שמואל, אומר פתח פתוח מצאתי, נאמן להפסיד את כתובתה. יש שם דיון ארוך בשאלה מה גורם לנאמנות הזאת, אבל מכל מקום זה השורה התחתונה. אלא מה? פה היא טוענת טענת ברי שמגיע לכתובה, כי היא טוענת שזה קרה באונס הכתב, מאחת משלושת האפשרויות הספקולטיביות בעקבות הדברים של הבעל, שהבעל באמת לא יודע. אבל כיוון שהוא מוחזק ויצר ספקות על ידי הטענה שלו, אז במצב כזה היא לא הייתה מקבלת אולי טענתה. אבל היא טוענת, רבן גמליאל אומר, היא נאמנת. רבי יהושע אומר, לא טענו חיים, זאת אומרת, אני לא סומך על הבעל שלי. כן. למה שהוא טען, נאמנתי לא כשהתעלם במדינה? על אפליה. הוא איש, למה? זה משקל הטענות. על פניו זה בגלל שהוא מוצר. ויש כלל משפטי שאומר,
שיש לנו מוחזק בדיון, אז הצד שכנגד המוחזק צריך להביא להגיד. למה אתה מוחזקת בסדר גולה? לא מוחזקת בכסף. לא מוחזקת בכסף. הכסף הוא אצלו. רוצים להוציא ממנו. בסדר? בואו נתקדם. אומרת הגמרא. זה הניתוח באופן פשוט של המשנה בשלושת הרכיבים שאמרנו. העובדות, הטענות והמצב המשפטי. עכשיו בואו נעבור לגמרא. איתמר, מנה לי בידך, ואני אומר, איני יודע. רב יהודה ויבונה אמרי חייב, רב נחמן ורב יוחנן אמרי פטור. רב יהודה ורב יהודה אמרי חייב, ברי בשם ברי עדיף. רב נחמן ורב יוחנן אמרי פטור, או כי ממון על חזקת מלא. אמר לו הבא לרב יוסף, אני רב יהודה ורב יהודה, שמואלי, נתנן הייתה מעוברת, לא מתירו שעובר זה וכו' וכו'. כן? אומרת הגמרא, כן, בהמשך, לא יקרא את כל הגמרא, להשוות את הנידון במחלוקת של מנה לביאתך, ועלה אומר אני יודע, ברי בשמה, לנידון בין רבה גם לב רבי יושב במשפט זה. אם אני אתמצאת את מה שהגמרא אומרת למסקנה, הגמרא אומרת למסקנה, שביחס לדעת רבי יושע, ברור שבברי ושמה הולכים אחר המוצק. כל הוויכוח הוא בין האמוראים ובשיטת רבן גמליאל. כשרבן גמליאל אומר שבמקרה שלנו הולכים אחר הברי שלה, האם זה דומה לניתון במחלוקת רב הונא ורב יהודה? זה המהלך של סוגיה אצלנו. אני לא אכנס כרגע לשלב האחרון של הסוגיה, כבר שוב, הסוגיה אצלנו, יש בה שני שלבים. שלב ראשון היא מציגה את המחלוקת באמוראים, בשאלה של ברי ושם הבלפה. אחר כך היא טוענת שהמחלוקת של האמוראים היא מקבילה לכאורה למחלוקת התנאים במשנה אצלנו. ואחר כך הגמרא דוחה את ההשפעה, לא לגמרי, כי היא אומרת למסקנה של רבי יהושע אכן בברי ושמה הולכים אחר המוצק, ודעת רבי גמליאל יש מקום לדון וזה מחלוקת האמוראים. טוב, אז כמה שכך הוא, אז אנחנו כדרכנו קודם כל נלמד את המחלוקת ברבותינו האמוראים. בלי ההשפעה לנידון של המשנה אצלנו. מה שהתקדמנו זה ניתחנו את מה שהבאנו מגעת ולהבין את הדיון במשנה אצלנו, ואנחנו ניכנס למחלוקת האמוראים. מה אנחנו מוצאים במחלוקת האמוראים ביחס להלוואה? מנה לי בידך ועלה אומר אני יודע. אז אנחנו יודעים שיש מחלוקת, רבי יהודה ורבי יוחנן אמרי חייב, ואנחנו הרבה מאמר פטור, רבי יהודה ורבי יוחנן חייב, ברי לשם ברי עדיף, אמרנו רבי יוחנן אמר פטור, או כי ממון חזקת מלא. המחלוקת הזאת מופיעה בכמה וכמה סוגיות בגמרא, מופיעה אצלנו, מופיעה בכמה קופת ח', במצאת זין עמוד ב', בקופת זין עמוד ב', ובכל המקורות האלו הגמרא משווה את הדיון במחלוקת הזאת להקשרים שונים שמופיעים ברבותינו התנאים, במקורות אלו שציינו. ועכשיו אנחנו ננסה להתבונן במחלוקת הזאת. ובואו ננסה לחשוב מה היינו במספרה. בואו נדמיין את הסיטואציה. יש לנו את ראובן ושמעון ויהודה אלון. ראובן בא לשמעון ואומר לו, אתה חייב לי הלוואה של 100 שקלים. שמעון אומר, לא זוכר. לא זוכר אם בכלל הוא חייב. מה אתם אומרים? אני יודע שמה הרבותים אומרים אומרים. מה הייתם אומרים בספרה? תראו לי נשאל לכם שאלה יותר פשוטה. נשאל משאל. מה היה אם ראובן היה תובע משמעון 100 שקלים, ושמעון היה אומר, אני לא חייב לכם. מה אתם אומרים בקרק הזה? רוצים לך לא. שמעון חייב לשלם? לא. אפילו לא יחלוק פה. למה לא? מה אתם אומרים? אני מוצא לכם מצב סדר, לא פה תעשה פה. הוא אומר שהוא חייב לו 100 שקלים, הוא אומר 200 שקלים.
מה רע ברעיון שאני מציע? זה לא יכול להיות, זה עוד. מה שאתה עושה, זה נכון שהוא ודאי לא חייב לו רק 50, לפחות לפי הטענות שלו. ותיאורטית יכול להיות שהוא חייב לו רק 50. אתה צודק שלפי הטענות שלהם, הוא לא חייב, אין מציאות של 50. אבל אני אומר, תשמע, אם אני פותר אותו, אז יכול להיות שאני טועה בגדול. ואם אני מחייב אותו את כל המאה, אז גם יכול להיות שאני טועה במקום לא בין. מה אתם אומרים? מילה שלו מול מילה שלו, אני שואל את זה כמו שהוא. אני יודע, אבל אני רוצה שתסבירו למה עומד מאחורי המילים שלכם. כל אחד יקרא מה שהוא רוצה. אתה אומר, אני אנסח בככה צורה יותר בוטה את מה שאתה אומר, אתה אומר, פה ברור שבית הדין לא יכולים להתערב. פה ברור שבית הדין לא יכולים להתערב, כי אם בית הדין יתערבו ויוציאו משהו מהנתבע, יש לנו איזשהו אמצעי קלאסי לכולם להתעשר. אפשר ללכת לעשירי תבל ולהגיד לו, אתה חייב לי 200 מיליארד דולר. ואז הוא יכפור, אז בדיוק הוא יקבל 100 מיליארד. זו מילה שלי, זו מילה שלו. מה שנקרא, לא שווה קצה לכל בריאה. זה מה שאמרו. קודם כל, זו סיבה מצוינת. נכון, מסכימים איתי, הרי לא יכול להיות שמערכת משפט סבירה יכולה לתת תוקף לתפיות מהסוג הזה, כי נחריב את העולם. אם ניתן תוקף לתפיות מהסוג הזה. מסכימים איתי? טוב, זו סיבה טובה. זה נכון, שאתה אומר שיש פה יותר איזה מין, אין פה אמירה חיובית, אבל במשמעות של למה לא, זאת אומרת, עניינית, אין פה אמירה עניינית. יש פה, כן, זאת אומרת, לא יכול להיות שיהיה דין כזה, שעל ידי תביעה של טענה מול טענה, אתה תוציא מהנתבע. לא שלקת אל חומריה. מסכים, זה פשוט, אבל זה דבר חזק, זאת אומרת, לא נראה משהו אחר. לא לראה משהו אחר, הכוונה, אין אפשרות להגיד אחרת מול הטענה, מול האמירה הזאת, מול הסברה הזאת. אתם רוצים להגיד משהו יותר ענייני? יש לכם משהו יותר ענייני ממה שאני אמרתי עכשיו? יש את היום של המצאים חברות, ועכשיו הרגע יש אצלי כסף. אתה רוצה לא אומר, עצמי את הכסף. יש לך פרשת על מי שהמצאים חברות. אתה לא מסביר את ההגיון. לא, נראה לי מאוד עניין, זאת אומרת, אם עכשיו הכסף נמצא אצלי, אתה יכול להוכיח למה אני צריך להוכיח? למה אתה צריך להוכיח? אולי גנבת ממני, אולי באמת לבית ממני, ואין לי הוכחה לצערי, אבל הצדק הוא איתי. אני חושב שיש לך חזקה כזאת, שכסף שנמצא אצלי, למה אמרנו לא לך חזקה כזאת? מישהו מכם לקח עכשיו הלוואה ממישהו, יש לכם פה מישהו שנתן הלוואה פה למישהו? זה כתוב למישהו על המצח, אם הוא לקח הלוואה או נתן הלוואה? אין לי שום ביטויים קיצוניים. מה זה אחוזים גבוהים? מה זאת אומרת אחוזים גבוהים? לא כל כך הדין אחר. זה לי לא מבין. מה זה אחוזים הגבוהים? מה זה אחוזים הגבוהים? בואו תסבירו לי. יש פה, אתם יכולים להגיד אם אני חייב במקולת? יש לך מושג? אז אני עדיין נשאר, משה מביר, מבסוט מהחיים, ואני חייב במקולת. זה עדיין צריך לבקש. מה? חזקה, זה לא צריך שיהיה... מה, יש איזה חזקה כזאת שאומרת שאנשים לא חייבים לבחור? אם יש מצב קיים ויש מישהו שרוצה לשנות את המצב הקיים הזה שיביא, יש כאילו, הוא רוצה לשנות את המצב. לא יכול להיות שמישהו חייב. יכול להיות. תקראו את רובין לשימון. רובין אומר שימון חייב לי 100 שקלים. שימון אומר לי לא חייב, אז מה בית דין עכשיו יכולים להגיד לרובין? תשמע, לא יכול להיות ששימון חייב? מה הוא אמר? הוא אמר דבר מוזר שאנשים לוקחים הלוואות? מה הוא, לא רואים את זה על המצח של שמעון? על אף אחד שלוקח הלוואה, לא רואים על המצח שלו. אבל אדם לא נקרא, אדם אחר, שיהיה לו איזה משהו שחרוצים. אני עושה סימון, אני כותב כאן אדם טוב. הוא,
עד עכשיו הוא היה בן אדם אמין, נתתי לו. מה זה יכול לדבר? זאת אומרת, עצם זה שאין לך הוכחות, סימן שלא הלוות? לא, אבל אני כבר אמור להיות איזה מין הוכחה או משהו כזה שמראה שאתה כזה שלי. אז בוא נוכל לך, זה לא אמור להיות ככה, כי בהלוואות של 10 שקלים בין בחורים בישיבה אין הוכחות. ויש הלוואות. אני לא יודע אם היה לכם פה את המכשיר הזה שפולט כל מיני דברים טובים, אז שם יש הרבה הלוואות שמסביר במכשיר הזה, נכון? אתה עובר, ולא תטור אחרי העיניכם, ואז החבר שלך נמצא לו, תביא לי 10 שקלים. סיטואציה שקורה. בואו נניח שיהיה ויכוח כזה. אז בואו אתם כן תתנו, 50. אתם רואים, אתם חוזרים מה שהוא אמר. זאת אומרת, הרגש שלכם אומר, לא יכול להיות שלכם. אני רוצה שתסבירו לי את הרגש שלכם. אז הוא אמר, בצדק, הוא אמר, תשמע, אם אתה תתחיל לתת לכל תובע, גם כשהנתבע טוען כנגדו, אתה תתחיל לתת לו תתחיל לתת לו כסף, אז תהרוס את העולם. לא יכול להיות. אבל מתי משארתם בהשוואה שקראתם החיצוני? טענתם שיש פה משהו יותר מזה. כן. יש את המצב הקיים. עכשיו אתה רוצה לשנות את המצב הקיים, אבל אתה טוען חייב וטוען שהוא לא חייב, אז אתם מורידים אחד משותף. מה אתה מוסיף יותר ממנו? למה שאנחנו נתערב, למה שנתערב אבל ונשנה מצב אם אתה לא טוען יותר ממנו? כן, לא... לא, לא, רגע, זה לא המתמטיקה שאמרת לי קודם. זה לא משהו אחר. אתה אומר, אתה רוצה שאני בית הדין אתערב, תראה מה אתה בא אליי. אתה רוצה שאני אתערב. אני לא מתערב, בלי שאני... יש לי איזשהו בסיס להתערב פה. בסברה אחרת, נכון? יש... בסיס שהוא טוען, אבל מצד שני הוא טוען כמוך, אז אני... זה מה שנקרא, אני מוריד בשתי הטענות שלנו, אנחנו שבול. לא, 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 תסבירו לי סברות. לא מתמטיקה, זה לא משוואה שאתה מוריד מפה 5-5, זה נשאר שווה. זה כמו שלא שקרן עם הולך. מה? אבל יש פה עוד שניהם. יש פה אחד שקרן או טועה. עד שלא יודע. במקרה של ברי מול ברי, אני שואל. כדי להקל עלינו להבין את הדיון פה, אנחנו למקרה יותר פשוט, שהוא ברי מול ברי. שעליו אין דיון, נכון? שולחים אחר המוחזק. במקרה של ברי מול 7 יש בו דיון, אז הלכנו לברי מול ברי, ואמרנו בוא נבין שם, אם נבין שם, נוכל להמשיך לפה. ואנחנו מנסים להבין את הברי מול ברי. ואמרו פה בצדק, סברה אחת, פשוט כאילו, מה אתה רוצה בברי מול ברי, אתה רוצה להביא למישהו משהו? תהרוס את העולם. תאורי סברה אחרת. תאורי, אם תראה, זה לא רק הסיכוי של להרוס את העולם. אני כבית הדין, כגורם שלישי, שאמור להתערב, אני לא יכול להתערב, אני לא יכול להתערב אם אין לי איזושהי הצלה, הרי כמו שאתה טוען, והוא טוען הפוך. אבל בואו קצת יותר נוריד את הרגש מזה. למה אתם עוד יכולים להתערב? יש חיים שחורים, ונחשוב אותם, אני התובע. אני גם עורך דין של עצמי, אני אגיד, רגע, תורה אמרה כי ירי בין אנשים, אתם לא רואים שאנחנו הולכים מכות? אתם צריכים להפסיק את הריב הזה. זה הסיבה שאתם צריכים להתערב. מה זה הראש הקטן? הוא לא זה, גורם שלישי, אם אתה בגץ, לא פשע ממתערבים יותר משהו. מה אתם אומרים? אתם מתערבים, הם מתערבים. הם מתערבים, הם אומרים שלא יכולים להתערב. אבל שירים את הריב, כאילו. הם עושים, או שירים את הריב. כל הכבוד עושים. אין להם בסיס. למה צריך בסיס? למה להם... לא, רוצים, אני יודע, בחורים טובים. למה אין להם בסיס? לא, נכון. אין פה עניין, אבל יש פה ריב. לא, אם אתם שואלים, אני לא מתערב עד שאני יודע פה איזשהו משהו. אבל אני אומר לכם, אתם בית הדין, אני העורך דין של התובע, אתם צריכים להתערב, אז יש פה ריב, אתם לא רואים שני יהודים. אתה אומר את מה שצריך להוכיח. כן. זה בסדר. אבל לא, זאת אומרת, אם נשאיר להם יוכחות מה שמוצג, אז סתם כל מיני... אז זה מה שהוא אמר לי קודם, לא שווה. זה היה לא שווה, כבר זה היה נולד, אז אתם חוזרים אותם לא שווה. משהו אחר אמרתי. טוב, אז
אז אתם בעזרת השם תעשו שורי בית. תחשבו על העניין, אני רוצה לשים לכם קצת בניית עזר. הגמרא, בבבא קמא מלבב, מדברת מניין לאמוץ את החברו עליו הראיה. מקום. הגמרא ככה דנה בכובד ראש בעניין ואומרת, מה זה מקור? זה סברה פשוטה. מאן דקייב לקייבא דעזרי באסיא, תרגום מילולי, מי שכואב לו כאב ילך לרופא. אתם יכולים להסביר את הסברה הזאת? מה זה מי שכואב לו כאב ילך לרופא? כמו שהיינו ילדים היינו אומרים את זה, כואב לך משהו? ילך לרופא. צריך לא היו אומרים את זה? מה כואב? כואב לך משהו לך לרופא? מה הפשר של הסברה הזאת? הגמרא מסבירה. לא צריך פסוק, זה סברה פשוטה. היא אומרת, אתה לא שווה את חי לכל בריאה, שאמרנו. ואם לא אומרת את זה, זה חבור מאוד, למה היא לא אומרת את זה? זה נראה הדבר הכי פשוט שבעולם. טוב, אז אנחנו, בעזרת השם, נתבונן בעיקרון הזה של עמוד וחבור עליו הראייה, נראה את היישומים שלו פה. חשוב מאוד, הסוגיה בבקר. חשוב מאוד. תחשבו, מה זה לצאת את הישמע? עד כאן.